הלאה כולם, תודה רבה שחזרתם אליי לערוץ. אז היום אנחנו מצלמים באווירה קצת אחרת, כי האזור שלי תמיד מצלמת שם הוא כל כך מבולגן שאני קצת מתביישת לצלם ברקע שלו, אז אני חייבת לסדר שם, וברגע שזה יקרה אנחנו נחזור לסטאפ הקודם, למרות שאני דווקא מאוד אוהבת ככה. היום אני חוזרת אליכם עם הליין החדש, עם הליין המקצועי החדש של שלי אגמי. אז מי שלא יודע, שלי אגמי היא מאפרת מקצועית ויצאת בימים האלה עם ליין מוצרים חדש, ואני הייתי מספיק ברת מזל כדי לקבל חלק מהמוצרים מהליין שלה לסקירה, אז זה מה שאנחנו נעשה היום. אז נתחיל בצלליות, יש לי פה שתי צלליות ששתיהן מט, ואני מצטערת אם היד שלי קצת ככה מלוכלכת כי אני פשוט שיחקתי איתם לפני, והאיפור שלי, אני היום התאפרתי עם הצלליות ועם המוצרים שלה. אז שתי הצלליות האלה, הראשונה הבהירה קוראים לה Anything Goes, והמספר שלה זה 46, והצללית השנייה זו הצללית בשם Bossy Chocolate והמספר שלה זה 21. קודם כל בוא נתחיל מזה ששתיהן ענקיות, זאת אומרת יש בכל אחת 5 גרם. יש בצללית הזאת של מייקאפ גיק 1.8 חומר ופה יש 5. כאילו ההבדל ביניהם פשוט מטורף, ואני חושבת שזה הספיק לנצח. אז הצבע Anything Go זה צבע בהיר, זה צבע ממש, הוא כמו פודרתי כזה. יש לו טיפונת ורדרדות, אבל זה לא כאילו, הוא לא ורוד, הוא פודרה עם אולי תת גוון כזה ורדרד. מצוינת כצללית מעבר, מה שאני עושה אחרי שאני שמה את הפריימר, אני פשוט לוקחת איזושהי מברשת פלאפית ופשוט מניחה אותה על כל העין, ממש על כל האזור, וזה אחלה צללית אימת, היא לא, איך להגיד, overpowering, היא פשוט מצוינת, והיא לגמרי לגמרי תוכל לעזור לכן לטשטש אחר כך את הצלליות הכהות יותר שהגיעו אחרי. הצללית השנייה זה בוסי צ'וקלט, ואני מאוד מאוד אהבתי את הצללית הזאת, כי קודם כל ניתן לבנות איתה. למשל האיפור שעליי, אני ממש ממש טשטשתי, היא מאוד רכה, היא מאוד פיגמנטית, צריך לעבוד איתה מאוד בזהירות. ניתן ליצור איתה, עם הצללית הזאת, מראות שהם מאוד דרמטיים, מאוד מאושנים. או לחלופין, כמו שאתן רואות עליי, אפשר פשוט ליצור איתה מראות כאלה, פשוט צריך להניח אותה ביד קלה. יואו, זה גשם, אתם שומעות? אני לא יודעת אם אתם מצליחות לשמוע עם המיקרופון. שומעות את זה? אז המוצר הבא זה פלטת קונטור, וזו פלטה ליצירת קונטור רטוב. אני חייבת לציין שהצבעים פה הם מאוד קיים, אז אני לא הצלחתי לייצר עם זה קונטור שיתאים לגוון הפנים שלי, אבל מה שאני חושבת שאפשר לעשות איתה זה פשוט להשתמש בה בתור צללית, זה כמו בסיס לצללית, כמו שיש את הפיין פוט או הקולור טטוז של מייבלין. אז אני חושבת שאפשר להשתמש בזה בתור פריימר, בתור בסיס. אז אני לא כל כך הצלחתי ליצור עם זה קונטור, אני מודה ומתוודה. אז המוצר הבא שאני רוצה לדבר עליו זה הג'ל ליינר בגוון אולטרה בלק. האייליינר הזה מאוד מאוד הרשים אותי, פשוט מצוין. זה אייליינר, מעבר לזה שהוא באמת אולטרה בלק, הוא ממש ממש שחור, צריך ממש מעט חומר כדי ליצור את הכנף, את הווינג ליינר. כדי ליצור כל עין, אני טבלתי פעם אחת את המברשת. זאת אומרת, פעם אחת טבלתי בשביל העין הזאת, ופעם שנייה טבלתי בשביל העין הזאת. חומר מאוד רך ומאוד מאוד נוח ליצור איתו את האייליינר. אני מאוד מאוד באמת ממליצה לנסות את המוצר הזה. המוצר האחרון שאני אדבר עליו היום זה הסומק, והגוון שלו זה Golden Peach במספר 110. הקוטר שלו הוא די גדול, אני לא יודעת כמה יש פה, אבל וואו, זה חתיכת סומק. השם שלו באמת מתאר את הגוון, זאת אומרת זה Golden Peach, זה באמת יש פה מין ספקס כאלה של זהב, אבל זה לא נצנצים כאלה גדולים שאחר כך נופלים ו... יש מוצרים כאלה, אני בטוחה שאתם מכירות. הנצנצים כביכול הם גרוסים מאוד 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 דק, ככה שזה נותן מין הילה של זוהר כזאת. הצבע המרכזי שלו הוא ורוד פיצ'י כזה, ומעבר לזה שהוא מאוד מאוד פיגמנטי, אני חושבת שהוא יתאים להמון גוונים של אור, גם לבנות מאוד מאוד בהירות וגם לבנות שהן יותר כהות. אני אישית יותר מתחברת לסמקים שהם יותר כאלה זוהרים ונוצצים. הוא לא נוצץ מדי, כן, אבל הוא לא מט. אז מי שממש אוהבת צמקים של מט, זה לא יתאים לה, אבל מי שאוהבת כזה מין לקבל הילה וזוהר כזה, אז זה הסומק בשבילה, זה סומק באמת גורג'ס, הוא ממש ממש יפה.
אז אלה היום מוצרים מבחינת האיפור. אני רוצה לדבר אתכם גם על שתי מברשות. מברשת אחת זה מברשת 107, ומברשת השנייה זה מברשת 105. הצורה של המוערכת, יש לה מין שפיצון כזה בקצה, ויהיה מאוד מאוד נוח להגיע איתה פה ל... איך קוראים לזה בעברית? Hollows of the Cheeks. האזור הזה מתחת לעצם הלחי. והמברשת השנייה זה המברשת 105, ותאמת אין לי מברשת כזאת בקולקציה, אז כשקיבלתי את החבילה אני ממש התרגשתי מהמברשת הזאת, כי אין לי באמת מברשת להיילייט כזאת בצורה הזאת. אז מה שאני עושה, וגם איך עשיתי את הגלו שאתם רואים עליי פה, אני השתמשתי בצד של המברשת כדי להניח את החומר פה באזור של על עצם הלחי, מעל עצם הלחי, ואם הרגשתי שאני קצת הגזמתי, אני פשוט הפכתי אותה ככה וטשטשתי את האזור הזה. אז המברשת מאוד מאוד נוחה להנחת היילייטר בצורה נקודתית, וזו מברשת מאוד מאוד מוצלחת, ואני מאוד שמחה שהצטרפה לקולקציית המברשות שלי, כי עדיין אין לי אחת כזאת. זו הייתה הזכירה שלי של חלק מהמוצרים של הליין החדש של שלי אגמי. אז דרך אגב, קוראים לזה Make Me Up, אני בכלל ציינתי את זה במהלך הסרטון. המוצרים, הברנד, המותג שלה, קוראים לו Make Me Up. אז אם לא אמרתי, אני מאוד אשמח אם תספרו לי בתגובות אם התנסיתם אי פעם במוצרים שלה, אם אתם הולכות להתנסות במוצרים שלה, איזה מוצרים נראים לכם ככה מעניינים. אני מאוד אשמח שתחלקו איתי את זה למטה בתגובות. אם אהבתם את הסרטון, אני מאוד אעריך אם תעשו לייק לסרטון הזה, וכמובן תירשמו לערוץ שלי, ואני יודעת שאין לכם את הפופ פופ פופ שאני כל הזמן עושה, אז הבאתי את הקרית לפה, אז פופ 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 תירשמו לערוץ שלי, וכמובן כל המדיה החברתית, סנאפצ'אט, אני חיה שם בערך, אינסטגרם, פייסבוק, הכל הכל הכל, כרגיל, אתם יודעות את זה, הכל יהיה למטה. אז זה הכל היום, אני מאוד מקווה שנהנתם, ונתראה בסרטון הבא, ביי!